אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, שרים, אני רוצה להקריא לכם מסמך. מדינת ישראל היא הבית הלאומי של העם היהודי, בו הוא מממש את שאיפתו להגדרה עצמית על פי מורשתו התרבותית וההיסטורית. הזכות למימוש הגדרה עצמית הלאומית במדינת ישראל ייחודית לעם היהודי. ארץ ישראל היא מולדתו ההיסטורית של העם היהודי ומקום כינונה של מדינת ישראל. מדינת ישראל תהיה בעלת משטר דמוקרטי. על המסמך שהקראתי עכשיו ודאי יכולים להיות חתומים דוד בן-גוריון, ברל כצנלסון, אפילו אורט וינגייט, שהוא לא יהודי, היה מסכים את מה שהקראתי עכשיו, וכהנה וכהנה דמויות נוספות מהתנועה הציונית על גווניה השונים. אבל המסמך הזה במקרה חתומים חברת הכנסת איילת שקד, חבר הכנסת יריב לוין וחבר הכנסת רוברט אילטוב. ולצערי, ייתכן מאוד שזה חלק מהסיפור, ועדיין לא הצלחתי להבין את הבעייתיות ביכולת לבטא את ערכינו הציונים והיהודים בחקיקה. אבל יש שאלה שהיא אמיתית, אחת שאלת התזמון. יש כאלה שיגידו ויבואו, מה עכשיו דווקא בתקופה הרגישה הזו שבה אנחנו נמצאים גם במציאות הביטחונית וגם במציאות המדינית, להעלות עכשיו את החוק הזה על סדר יום הציבורי בכנסת ישראל? התשובה היא פשוטה, כן, כי זו בדיוק הסוגיה. מי שרוצה להבין מה עומד במוחו של אותו דורס תינוקת בגבעת התחמושת, או זה שרוצח בגוש עציון, או זה שעומד כרגע בתל אביב, הוא עסוק בדיוק בזה. הסיפור שלו עכשיו זה לא איזה פיסת קרקע, יש לו בעיה עם עצם הקיום של העם היהודי. הוא מונע ממוטיבציה של תנועה אסלאמית שיש לה ערעור על זכותו של העם היהודי להיות פה. ומי שחושב שיכול להתנגד לאותה מציאות ביטחונית, או להילחם בה, או לפעול כנגד או ביחד מול מציאות מדינית כזו או אחרת, תוך התעלמות מהנושא הזה, לא הבין שבעצם זה מהות היכולת שלנו לעמוד כעם מול אויבינו, מבית ומחוץ. היכולת הזו צריכה לבוא דווקא עכשיו, ואני מסכים, בצורה של תיאום, בשיתוף, תוך הבנה שזו המהות, אבל לברוח מהמהות אי אפשר. תודה רבה.